תגיד, אורי, מה אנחנו עושים פה היום? ואנחנו עושים את החלוקה הגדולה של עמותת תואר חסד בחריש. גם בחג שבועות אנחנו כאן מחלקים ועוזרים לכל מי שצריך אותנו. חלוקה ל-500 משפחות החג, והצלחה שיהיה לנו. תודה רבה. תודה רבה לכל התורמים שתורמים כדי שאנחנו נוכל להמשיך ולשמח משפחות יקרות לכבוד חג שבועות.